אנחנו מוכנים כאן לראות איך הרצליה תצליח להחזיק מעמד עם שלושה זרים בלבד. כדור ראשון יהיה של הקבוצה המארחת. 4-1. עדיין ללא סלי שדה. רול עכשיו לא מדייק. סלבי מקבל הזדמנות חדשה. הנה ג'ונסון עכשיו מדייק. סל שדה ראשון שעושה כאן שוויון. הנה הכדור הולך למגווייר חופשי. והמענה מגיע מיד. אפיק ניסים, זריקה משוגעת לגמרי. מה קורה לאלת מגזימה לחלוטין מחוץ לקשת. והנה העונש מגיע מיד בצד השני. קדיר מקבל, מוצא עכשיו את אפיק ניסים, מקפיץ את האיש שלו, אפיק לוקח את זה וקולע, סל יפה של אפיק ניסים. לוקח את מוסקוביץ' פנימה, לא מדייק. ריבאון התקפה, גם זה לא נכנס, ובהזדמנות שלישית אבן שם את הנקודות. שמחון, קדיר ואפיק ניסים, אבל מה שהסיפור בו בינתיים זה נעימי, שעושה כל מה שהוא רוצה בדקות האחרונות. הנה עוד מהלך שנגמר בשתיים כלילות. יו, זה סל של נעימי. יובל נעימי, איזה הופעה. נעימי סוגר עניין, כנראה סופית עם שלשה גדולה. אבל זה לא עוזר לו, נעימי יכול לסגור עניין, והוא אכן עושה זאת. הרצליה עם ניצחון ראשון העונה, ואתם רואים את התגובה של האיש הזה, זה היה לו חשוב מאוד לעשות את זה נגד הקבוצה שבה הקריירה שלו די התפיידה בעונה שעברה.